היום נשאל אתכם, מהי הגמילות חסדים הכי גדולה שאנחנו יכולים לעשות? הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. היי מנחם, הכל בסדר? שלום יחיאל, לא שמתי לב שאתה כאן. מה אתה עושה בשכונת קראונייטס? טוב, באתי לשבתון של החידון ונשארתי כמה ימים לבקר את סבא וסבתא, וכמובן לראות אותך, בן דודי היקר. אני יוצא בעוד 10 דקות למטווח שואו, ועכשיו כל 4 הבחורים האחרים בקבוצה שלי אמרו שהם לא מגיעים. אני לא יכול ללכת לבד. רגע, מה זה מטווח שואו? אתה יודע, אנחנו הולכים לבתי ספר לא יהודיים, עושים פעילויות ולומדים קצת עם הילדים היהודים שם. הרבי הקודם ייסד את זה. זה ממש גאוני. אני פשוט לא יודע איך אצליח לעשות את זה היום לבד. אני אבוא איתך. באמת? מיליון תודות. בסדר, אז אתה מוכן? אנחנו לומדים עכשיו על גדולי הדורות, ואנחנו אוחזים באברהם אבינו. השבוע אני רוצה לדבר איתם על גמילות החסד של אברהם. מה דעתך שנעשה מערכון? נוכל להציג את הסיפור איך אברהם ושרה שמעו שיהיה להם בן. אתה מתכוון לקטע שבו, כאשר הוא שמע את הבשורה, הוא היה בעיצומה של הכנסת אורחים ועשה חסד? Mit was hat sich damals Avraham und Sarah vernommen, mit der Linie von Gemilas Chasodim von Achnosas Elchim. כן, אני חושב שזה מבטא בדיוק איזה צדיק הוא היה. והילדים התחברו לקטע הזה, כי זה מדבר על זה שילד נולד. אתה יודע, זה לא רק משהו עתיק ומשעמם של מבוגרים, אלא סיפור על ילד קטן. רעיון מצוין, אני כל כך שמח שאתה בא איתי. בואו, אורחים יקרים, שבו ותאכלו מהאוכל המשובח. תודה רבה, אברהם. אבל האם השם לא הגיע לבקר את אברהם? כן, אבל אברהם אהב לעשות גמילות חסדים עד כדי כך שהוא דאג לאורחים גם כשהשם ביקר אותו. וואו, אם להיות יהודי זה אומר להיות כמו אברהם, אני רוצה לעשות יותר דברים יהודיים. ספר לי עוד, יחיאל. מה הפנים העצובות האלה? זה היה מעולה, יחיאל. אני יודע. אני רק חושב, בשבת הייתה לנו התוועדות, והמשפיע אמר לנו שמכיוון שאנחנו חיילים בצבאות השם, אנחנו צריכים לפעול בדרכים מסוימות. אחד הדברים החשובים ביותר הוא לעשות גמילות חסדים עם יהודים אחרים. וזה מצער אותך? לא, אבל כשאני שומע סיפורים על אברהם אבינו, אני חושב לעצמי שאני אף פעם לא אצליח להיות כמוהו. אני לא עושה חסד כמוהו. מה קרה? המנוע קבע? אל תדאג, לא קרה כלום. אני פשוט חושב שאתה צריך לראות משהו. תקשיב למה שהרבי אומר. Dem größten Gemilas Chesed, was kann mit sie tun, durch den Ruf, was wird sie erzählen, wegen Teru und Mitzvahs, unheimlich erzählen sie wegen dem ersten Nieden wegen Abraham und der erste jüdische Fluss Sarah. אז הרבי אומר שללמד ילדים אחרים על יהדות, שזה מה שעשינו עכשיו, זו גמילות החסדים הטובה ביותר שאני יכול לעשות? בדיוק, יחיאל. תראה, אתה לא צריך להיות עצוב, אתה עושה בדיוק את מה שאתה אמור לעשות. אתה באמת יודע איך לגרום לילד להרגיש טוב יותר, מנחם. בפעם הבאה שאתה צריך חברות על המטווח שואו, אתה יודע למי להתקשר, כן? השאלה שלנו היום היא, מהי הגמילות חסדים הכי גדולה שאנחנו יכולים לעשות? בתוכנית מספר 513 שאלנו אתכם איזה כוח מקבלים משמחת תורה, והתשובה הנכונה היא 2, לשמוח במיוחד בזמן קיום המצוות. והזוכה הוא החייל בצבאות השם שנור זלמן מריאל רובינשטיין מאילת. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים והחיילות בצבאות השם. מנדוש חסון מנתניה, חיימושקה הלפרין מרחובות, שנור זלמן פרלשטיין. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.